ברוכים הבאים לפרויקט בריגה ארט רעננה. אני דורי, סמנכ"ל השיווק והמכירות של קבוצת בריגה, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי לסיור בדירות לדוגמה שלנו. בואו איתי. זאת הדירה לדוגמה שלנו, אנחנו נמצאים בדירת 5 חדרים. מה שיפה בבניין הזה, שזה בניין בוטיקי של 19 דיירים, 2 דירות בקומה, מה שמייצר אינטימיות ומרחב לכל דייר, בעצם כל דירה יושבת על חצי קומה. הדירה הזו היא דירה של 145 מטר, עם מרפסת ענקית של 25 מטר. שימו לב לגובה התקרות, זו תקרה של 3.5 מטר, מה שיוצר בעצם חלל דירתי מרווח. שימו לב למטבח העצום הזה, מדובר במטבח באורך של 6 מטר עם ארונות עד לגובה תקרה. יש פה אי ממש במרכז המטבח עצום באורך של 3 מטר, מה שמייצר פה אפשרות גם לבישול, גם לאירוח. אנחנו נמצאים במרפסת השמש שלנו. מדובר במרפסת בגודל של 25 מטר, מחופף עץ במבוק אמיתי. מה שמייחד את המרפסת הזאת זה גוף התאורה שקוע לכל אורך המרפסת, מה שמייצר גם אלמנט עיצובי, אבל גם אפשרות לאור ותאורה לכל גודל המרפסת. אנחנו נמצאים בשלבים מתקדמים של הפרויקט ואנחנו עתידים לאכלס אותו בחצי שנה הקרובה. נותרו לנו עדיין מספר דירות ואנחנו מזמינים אתכם לסיור התרשמות, מחכים לכם.